היי שרה, מה נשמע? היי, ברוכה הבאה. אני חייבת להגיד לך שמישהו היה אומר לי, אי פעם, בפנטזיה הכי פרועה, שאני אבשל טבעוני בבית ראש הממשלה, הייתי אומרת, תחזירו את הסרט, כזה. מה שמחבר אותנו זה באמת, אהבה לבעלי חיים, נכון. העזרה הדדית לבעלי חיים. דרך אגב, כשאנחנו מדברות על טבעונות, נזכרתי שהתחלת הטבעונות שלנו הייתה ביום שראיתי דג אצלנו שוחה באמבטיה, ובכיתי לאמא, אל תהרגי את הדג. אמא שלי לקחה בסקית עם המים את הדג חזרה לצורך. וואו! מאז הבנו שלא הורגים אצלנו. אבא שלי התחיל להיות טבעוני עוד כשהייתי ילדה ממש קטנה. מאיזה טעמים הוא היה טבעוני? איך זה התחיל? אני חושבת שאצל אבא זה היה במשולב, גם בריאות, הוא הרגיש שלהיות טבעוני זה עושה אותו יותר קל, וגם צער בעלי חיים. אז אני לא הייתה לי ילדות כזו, אני באה מבית שכולם אכלו בשר, אני עושה תיקון. היום מה שאנחנו הולכות לעשות זה חריימה טופו טבעוני. וואו, זה ממש מרגש אותי, כי בחיים לא טעמתי דבר כזה. אז בואי אני אלמד אותך את הדבר הכי סודי במתכון. אנחנו משתמשים בעצות, ויש לזה פשוט ריח וטעם של דגים, ממש ים. אני חותכת את הטופו לקוביות, זה בערך 300 גרם. אנחנו משרות את הטופו יחד עם העצות ושמות בצד, אוקיי? כן. שעתיים וזה מעולה. מה שאני לוקחת, אני לוקחת פשוט את כל הטופו עם העצות, סוחטת כמה שאני יכולה, ומכניסה לתוך המג'י מיקס את המים, וזה החלק החשוב, אני לא זורקת. שתי כפיות של פפריקה, נוסיף מלח, חצי כפית, שתי שיני שום, פטרוזיליה. אז מה ראיית ראש הממשלה? מה דעתך על ירוק? ירוק זה דבר שהוא חשוב מאוד לאנשים חולים, למי שסובל מכאבים, והקנאביס הרפואי הוא דבר שהוא מבורך, ואני רק מקווה שיהיה כמה שיותר בקלות לאנשים להשיג את זה. אז אני מכניסה חצי צרור פטרוזיליה, מוסיפה לזה גם כפית כמון, כן. גם חצי כפית קורקום, כן. חצי בצל. מעולה. זה נראה טוב. זה נראה מצוין. סרט. טיפה קמח. יש לזה ריח של חריימה. ממש, שזה המרקם שצריך להיות, כזה גרגורי טיפה. זאת אומרת, משאירים את זה במרקם של גרגירים, לא מחכים למשהו לגמרי. ועכשיו גם קל מאוד לעבוד עם זה. עכשיו אני מוסיפה עוד קצת קמח, כדי שלא משנה מה זה יהיה. יציב וחזק, זה בסך הכל הולך להתבשל בטמפרטורה מאוד מאוד גבוהה. בדרך כלל בדבר כזה אני הייתי חושבת שמוסיפים ביצה, אבל אין. אבל לא, אנחנו לא. אנחנו צריכים גם להתרגל לחיות בלי זה. נכון. את לא מבינה כמה זה הולך להיות טעים. אנחנו עכשיו עושות קציצות ומכניסות את זה ל-10 דקות לתנור. הנה, טיפה כך. אני עושה עיגול קטן, מוחצת ומניחה. הנה, את רואה? לא יצא יפה כמו שלך. אני חושבת שראש הממשלה היום ממש ייהנה מארוחת הערב. אני גם חושבת. זה באמת מתכון שהוא גם מהיר וגם קל. ולא פוגע בבעלי חיים. נכון, לא פוגע בבעלי חיים וגם לא פוגע בסביבה. טל, אנחנו עכשיו מבשלות, אבל את גם מונית במינוי היסטורי להיות יועצת ראש הממשלה לענייני בעלי חיים. פעם ראשונה במדינה ופעם ראשונה בעולם, את אומרת לי. זה ממש מינוי היסטורי. זה מינוי היסטורי. ממש. ותדעי לך שבעולם העלו את זה בכל הדפים. איזה יופי. הייתה איזושהי כתבה שאחרי 24,000 שיתופים אני כבר לא הסתכלתי. זאת אומרת, כולם דיברו על ראש הממשלה. איזה יופי. על הדבר הזה שסוף סוף נתנו אופציה לעזור לבעלי חיים. ואצלו בא ממש מתוך הלב ומתוך, באמת... מרגישים את זה. רחמים וחמלה על בעלי חיים. ממש מרגישים את זה. תשמעי, ממש היה כיף לעשות את זה. נכון. עכשיו אנחנו נכניס את זה ל-10 דקות לתנור, ואנחנו מתחילות עם הרוטב. את יודעת שישראל היא המדינה הכי טבעונית בעולם. וואו. כן. זה בשורה טובה. ממש בשורה טובה. אני תמיד אומרת, מציון תצא תורה. ניסינו לטפל בסיפור הזה של המשלוחים החיים, עד שתכונן ממשלה חדשה. נכון. יצרתי קשר עם רעיית ראש ממשלת אוסטרליה לשעבר, חברה מאוד טובה שלי, לוסי, ודיברנו על זה, והיא באמת אמרה לי שמינו ועדה שתבדוק את כל הנושא הזה. פעם אני מרגישה באמת רוחות של שינוי. זאת אומרת, שאני יודעת שברגע שאני מגישה עבודה אמיתית, מסיבית, מה שנקרא כוללת לגבי מצבם של בעלי החיים, יחד עם ראש הממשלה, אני יודעת סמוכה ובטוחה שיהיה שינוי. ברור. והדבר הזה אני חייבת להגיד לך בתור פעילה כל כך הרבה שנים, ממש מפיח בתקווה, באמת. טוב, אז הקציצות בתנור. בתנור. אנחנו מתחילות לעשות את ה... לחתוך. כן. אנחנו נתחיל, את חותכת את הפלפל. מוצאים את האמצע? כן. אני אוהבת לעשות ככה, ידיים. אוקיי. עכשיו אני אהיה קצת יותר כמו ראש הממשלה. בסדר? הרבה שמן. כן, כן, אנחנו בחריימה. אני שמה את השום, אז אני נותנת לזה ככה טיפה. ודרך אגב, אני חייבת להגיד לך תודה רבה על העזרה עם גרגורים. איזה יופי. באמת זה היה מבצע. זה היה מבצע. זה היה ככה, קצת אני הבנתי שאנחנו היינו על הקצה. הייתה עמותה שבעצם קרסה, והיו שם בעלי חיים במצב הזנחתי. ואנחנו מצאנו את עצמנו אחרי פסיקה של העליון, החליטו שאפשר להעמית אותם.
וכאן אתם בעצם התגייסתם, גם את וגם ראש הממשלה, ואני חייבת להגיד לך, זה היו 10 ימים מורתי עצבים. אבל בסופו של דבר, ברוך השם, איזה יופי. זהו. עכשיו, אני באמת שמחה שהצלחנו להציל את 120 כלבים וחתולים, כי את יודעת, צריך להתחיל איפשהו. וכאן יש גם סימן לכולם לדעת שאפשר להציל, אפשר לשלוח למקומות שכן מטפלים, ולא להמית ישר. את יודעת, זה נשמות, באמת. זה נשמות, ולא מגיע להם, ומגיע להם שאנחנו נהיה אחראים עליהם. וזה התפקיד שלנו, ובגלל זה המינוי הזה הוא כל כך קריטי וכל כך חשוב. ועכשיו אני רוצה לספר לך אבל על הבית שלי. אוקיי. אני בבית שלי לוקחת את הדבר הזה, מכניסה את כולו וקוצצת. מי שלא אוהב חריף, פשוט חותך את זה באמצע, בלי גרעינים, ושם את זה. רק טיפה פיקנטיות. אנחנו אוהבות חריף. אנחנו אוהבות חריף. ולכן אנחנו נכניס לנו... אנחנו נכניס את הכל. את הפיפר. מה עם ראש הממשלה? הוא אוהב חריף? אוהב מאוד חריף, את יודעת. יש לנו ככה הסכמה בבית, כולנו אוהבים חריף, וזה מגדר. מזל, אז יצא לנו פגז. טוב, אני רוצה שנוכל ארוחת ערב ביחד. אוי, זה יהיה כיף, אבל את יודעת מה זה אומר? שתצטרכי לחכות מאוד מאוחר. כשראש הממשלה חוזר ב-12 הרבה פעמים, אז אני שואלת אותו, מה קרה שכל כך מוקדם? ראש הממשלה הוא 24/7. לגמרי. וכשיש טלפון אדום בכל שעה שהיא, אז אין שינה ואין לילה. לכן אני אומרת שאם אחרי כל זה, הוא כל כך דואג ויש לו את החמלה על מי שחלש, אני חושבת שזה משהו מדהים. לגמרי מדהים. ועכשיו אנחנו חותכות מלא עגבניות. תראי שיהיה סבבה. יהיה נהדר. תמיד אני נזכרת במלפפונים שקאיה אהבה. היא אהבה לכל מלפפונים? את יודעת, היא הייתה כלבה כל כך נעימה. את יודעת אבל שכל מי שפגש אותה ומספר לי שהוא פגש אותה, אומרים שהיא הייתה שובת לבבות. שובת לב. אי אפשר היה לעמוד זה בפניה. ממש כך. No American dog is satisfied with a cucumber. They want two cucumbers. You, what is this? No, עכשיו כל זה נכנס. כל הדבר הבריא הזה. יופי, אני ממשיכה להרבב, ועכשיו זה מתחיל, את יודעת, כל הנוזלים מהעגבניות מתחילים לצאת, זה מתחיל מה שנקרא להתבשל בתוך עצמו. שוב, אותם תבלינים כמו שהכנסתי למג'ימיקס, אותו הדבר כאן. אני רוצה גם עוד עגבניות שרי, אני מוסיפה טיפה פלפל. אני רוצה לספר לך על משהו שהיה לי אתמול. אתמול הייתי ביום אימוץ של עיריית פתח תקווה, ואז מישהי עצרה אותי ברחוב ואומרת לי, אני רוצה להגיד לך שאני מצביעה ליכוד, ואני מצביעה ליכוד בגללך ובגלל ראש הממשלה. אני בעלי חיים זה הדבר שהכי חשוב לי, ואני מסתכלת על המפה הפוליטית, ואני אומרת לעצמי, למה אף אחד לא מדבר על בעלי חיים? נכון. אפילו אין תחרות, מה שנקרא. נכון. ואמרתי לה שזו בדיוק הנקודה. ואני נמצאת במקום שאני מאמינה בו מכל ליבי, שאנחנו הולכים ביחד לעשות ממש מהפכה בישראל. אנחנו חייבים לעשות את המהפכה. עכשיו אני רוצה להגיד לך, שמרנו את המים עם העצות. אני כבר חשבתי ששכחת אותם. לא. אבל זה נותן לנו טעם מדהים, שומר על הטעם הזה, ועכשיו אנחנו פשוט ניתן לזה להתבשל. איזה יופי. איזה ריחות, מדהים. יש כאן ריחות מדהימים. סוגרת את הסיר. ומה עם הצ'ילי החריף, היבש? נכון, זה מזל שאת פה, איך הזכרת לי. כי אני ככה אומרת, את רואה? את אוהבת חריף. אוהבת חריף. הנה, אז אנחנו מוסיפות. וואה, איזה יום הולך להיות. עוד חריפות ואוהבות חריף. מקסים. טוב. וואו, איזה יופי. אז החזרתי את הקציצות מהתנור. חזר חמוד מאוד. ועכשיו אני פשוט מכניסה אותן לתוך הרוטב. יופי, מצוין. עכשיו, מה שאני עושה, אני ממש בעדינות מרימה את הרוטב על הקציצות, שפשוט תספגו את הכל, את כל הטעמים, את כל הדבר הטוב הזה שעשינו ביחד. טיפה מפזרת פטרוזיליה מלמעלה. העיר מאוד יאהב את זה. גם העזרה שלו, תדעי לך, אנחנו רואים את כל הרשתות החברתיות, את כל השיתופים. אני תמיד אומרת, בעלי החיים זכו במשרד יח"צ בחינם על ידי בנו של ראש הממשלה. היה ממש כיף, היה מהנה, וכיף להיות איתך, כיף לדבר איתך. אני אומרת, בואי נעשה את הדבר הזה באופן קבוע. מעולה. כל מי שיש לו חבר, טבעוני או לא טבעוני, שיתייג אותו ויאתגר אותנו באיזה מתכון הם רוצים שנעשה, ואנחנו נעשה ביחד. נכון, ואני חושבת שגם לא טבעוניים יכולים ליהנות מהמתכונים האלה, וככה להציל בעלי חיים. עכשיו הגיע הזמן לאכול. עכשיו הגיע זמננו לטעום, לאכול, ליהנות מהדבר הזה שעשינו, מגיע לנו. לחיים. ושרק יהיה לי בריאות ולהצלחה. לחיינו ולליכוד. ולליכוד. תודה. אנחנו מצביעות ליכוד וקוראות לכולם להצביע לליכוד. מי שרוצה לעזור לבעלי חיים צריך להצביע למי שמדבר ועושה עבור בעלי חיים. בהצלחה לנו.